תראה את היופי. קצת שמן זית, ניתן לך לטעום ישר מהסיר. פירה. לא יודע מה זה אצלכם פירה, אבל אצלי פירה זה קדוש. מה הסוד לפירה טוב? אחד, מבשלים את התפוח אדמה בקליפה. היא גם שומרת על החלק החיצוני של התפוח האדמה, שהמילן שלו לא יצא החוצה, גם שהוא לא יאבד טעמים לתוך המים, וגם אתם צריכים לבשל את הפירה אחרי שהבאתם לרתיחה בטמפרטורה ממש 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 נמוכה, כי מעל 80 מעלות, דפנות אותן נשברות, והמילן פורץ החוצה. עושים דוש לתפוחי האדמה, שמפו, מוסיפים למים כוס חלב ומלח גס. מה שהמלח והחלב עושים בעצם, הם מעלים את הריכוזיות במים, נוצר שוויון ריכוזים, ואז התפוח אדמה לא פולט חומרים לתוך המים. מקסימום חלק מהמליחות והחלב נכנס פנימה. עלי דפנה, 2-3 עלי דפנה, פלפל אנגלי, 7-8, או כמה שנופל לכם פנימה, הם בעצם מחזקי טעמים. מעלים על האש, איך שזה מתחיל לרתוח, מורידים לאש הכי נמוכה שאתם יכולים, ועוזבים. מה עושים בינתיים? זה זמן לעבוד על הגמישות. למה? אנחנו רוצים את הפירה גמיש, ולא צמיגי. איך יודעים שזה מוכן? עושים את מבחן הסכין. אם תפוח האדמה מחליק מהסכין, נראה שהוא מוכן. עכשיו, אל תעשו את מה שאני עושה, תנו לזה עוד קצת זמן להתקרר. לא, זה רותח. זה מה שנקרא, תפוח אדמה לוהט. פשוט זורקים את תפוחי האדמה פנימה. תראה איזה יופי. איך זה נקרא? מולין. לא יודע אם מבטאים את האר או לא מבטאים את האר, אני לא יודע אם זה בצרפתית או ב... אבל מולין. עכשיו, בזמן שאתם עושים את זה, יכול בינתיים להיות על האש סיר קטן, אם אני הולך להשתמש היום בחמאה בערך ב-100 גרם על קילו תפוחי אדמה, ומיכל אחד של יוגורט יווני. למה אני אוהב את היוגורט היווני? זה כאילו יוגורט עם שמנת. זה יהיה טעים, ממש. אני מדליק את האש ושם את זה בצד. מה שאני רוצה זה פשוט שהחמאה תימס. אני לא רוצה שהיוגורט ירתח, כי אם היוגורט רותח, הוא מתפרק למוצקי החלב שלו. חבל על כל טיפה. היוגורט והחמאה, אתה יכול לראות, נמסו, אני פשוט יערבב אותם יחד. את זה אני שופך לתוך התפוח אדמה, ועל אש נמוכה, מלח. תפוח אדמה אוהב הרבה מלח, פלפל לבן, ולקקן. אוסף ומקפל. תראה, לאט לאט כל התערובת הופכת להיות לאחת, וזה יפיים. יוגורט, מה שהוא עושה, הוא הופך את הפירה להרבה יותר קליל, הרבה פחות שומני. תראה את היופי הזה. מה שאתה יכול להוסיף לה זה את הדבר המקסים הזה, זה נקרא אבן יוגורט, קצת שמן זית, ניתן לך לטעום ישר מהסיר. הכי כיף מהסיר. רוצה ביס? כפר עליך. גם אני. יאה. קח. וואי, זה יצא טעים! נגיד, אין מצב, אבל נגיד שנשאר לכם פירה, מה אתם עושים איתו? פאי דייגים. איך? לכו למתכון.